זבחים דף ק"ח, זבוכים דף ק"ח. אנחנו עוסקים בדפים הללו בסוגיות של שחוטי חוץ, שהתורה אסרה להקריב קורבנות מחוץ לבית המקדש, ומי ששוחט או מעלה קורבן מחוץ לבית המקדש, עונשו כרת, כמו שמפורש בתורה בפרשת אחרי מות. ויש נקודה כללית שצריך לברר אותה בגדר האיסור הזה של שחוטי חוץ, והיא קשורה גם למה שאנחנו לומדים כאן בדף הזה. שיש לברר האם האיסור הזה, האיסור של שחוטי חוץ, הוא איסור גברי, שאסור לאדם להקריב קורבנות להשם אם זה לא בבית המקדש. זהו איסור לעשות את המעשה הזה של הקרבת קורבנות בחוץ. או שהאיסור הוא איסור חפצה, מצד הקורבנות עצמם, שמדיני הקורבן שלא להקריב אותו מחוץ לבית המקדש. אם מקריבים אותו מחוץ לבית המקדש, פוגמים בקורבן, מחללים מדין הקורבן, וזה החטא. לא שיש איסור על האדם להקריב בחוץ קורבנות, אלא שהאיסור הוא מכוח הקורבן שיש כאן, שדיניו הם להיקרב בבית המקדש, ושלא להיקרב מחוץ לבית המקדש. לכאורה אפשר להביא ראיה ברורה לצד הראשון, שהאיסור הוא על האדם שלא יקריב קורבנות בחוץ. שלהלן בראש הפרק הבא, פרק פורס חטוס. במשנה בתחילת הפרק בדף קי"ב עמוד א', ואחר כך בגמרא בדפים קי"ג וקי"ד, ובאות שם כמה דרשות שמהן לומדים שאין חיוב בשחוטי חוץ על הקרבת פסולים בחוץ. והרי בפסולים, בקורבנות פסולים, ודאי שאי אפשר לומר שדין הקורבן הוא שלא יקריבו אותו בחוץ, כי הקורבן פסול ואין עליו שום דין. אז למה צריך פסוק למעט את הפסולים מאיסור שחוטי חוץ? רואים שלפחות לפי האב האמינה, האיסור הוא איסור על האדם להקריב קורבנות בחוץ. לא בגלל דין הקורבן שהוא פוגם בקורבן, אלא אסור להקריב קורבנות. ולכן הייתי אומר שגם הקרבת קורבנות פסולים היא גם כן אסורה. אמנם למעשה אין מכאן ראיה לפשוט את הספק שלנו, שהרי ייתכן שאחרי הדרשות שמלמדות שאין איסור שחוטי חוץ בהקרבת פסולים, ממילא אנחנו יודעים שגדר הדין הוא שהאיסור הוא מדין הקורבן, ולכן האיסור הוא רק בקורבנות כשרים שדינם להיקרב במקדש, ודינם הוא שלא להיקרב מחוץ למקדש, ולכן אין איסור בדברים שאין בהם דין הקרבה במקדש. זה גוף הלומדים מהדרשות הללו שגדר הדין באיסור שחוטי חוץ הוא מדין הקורבן. כך אפשר לומר. והנה נראה שמהמשנה כאן בעמוד א' אפשר לפשוט את החקירה שחקרנו. שהמשנה אומרת חומר בשחיטה מבעליה, שהשוחט לעדיות חייב והמעלה לעדיות פטור. מי ששוחט קורבן מחוץ לעזרה, לא לשם קורבן, אלא לעדיות. אומר רש"י במשנה לאכילת עדיות. הוא שוחט קורבן כדי לאכול, פשוט לאכול. לא לשם שום הקרבה להשם, זהו השוחט לעדיות שהוא חייב. והמעלה לעדיות, אותו הדבר. הוא מעלה לשם איזה מישהו, לא לשם השם. המעלה לעדיות פטור. הגמרא מביאה את המקור לדין הזה, כאן בעמוד א' הגמרא אומרת שבשחיטה נאמר איש איש לרבות איש ששחט לאיש. ובעמוד ב' הגמרא אומרת שלפי רבי יוסי דורשים את זה ממה שנאמר, דם יחשב לאיש ההוא דם שפך, דם יחשב לאיש אפילו אם הוא שחט לאיש. יש לציין שהרמב"ם בהלכות מעשה הקורבנות, פרק י"ח הלכה י"ז, הוא מבאר את הדרשה האחרת. הוא אומר שנאמר דם יחשב לאיש ההוא דם שפך, אף על פי שזה הדם במחשבתו כדם הנשפך, לא כקורבן, הרי הוא חייב. על כל פנים כל זה בשחיטה, ואילו בהעלאה נאמר להשם, למעט שוחט שלא לשם השם. והנה, אם גדר איסור שחוטי חוץ הוא איסור גברא, שלא להקריב קורבן להשם מחוץ לבית המקדש, לפי זה היה צריך להיות שהאיסור הוא רק במקריב קורבן להשם, לשם השם. ואם הוא שוחט לעדיות, הוא יהיה פטור. מצד שני, אם האיסור הוא מצד הקורבן, שמדיני הקורבן שלא להקריב אותו בחוץ, צריך להיות שגם אם הוא מעלה שלא לשם השם, שגם כן הוא יהיה חייב. שהרי זהו דין הקורבן שלא להקריב אותו בחוץ. ונראה היה ללמוד מזה, ששני הצדדים שאמרנו מתחלקים בין שחיטה להעלאה. שהאיסור בשחיטת חוץ הוא משהו פוגם בקורבן, שדינו להישחט בפנים והוא שחט אותו בחוץ. ואילו האיסור בהעלאת חוץ הוא עצם הדבר שהוא מקריב קורבן להשם בחוץ,
לא בגלל שהוא פוגם בקורבן ומשנה את דינו, אלא זהו איסור גברא להקריב בחוץ, ולכן האיסור הוא דווקא אם מועילה לשם השם, כי אם מועילה למטרות אחרות, הוא לא יקריב קורבן בחוץ, והאיסור הוא רק להקריב קורבן מחוץ לבית המקדש. אז אמנם זה ודאי מוכח כאן שהאיסור של שחיטה בחוץ שונה בגדריו מהאיסור של העלאה בחוץ, שלכן השוחט לאידיוט חייב והמעלה לאידיוט פטור. אבל לא בהכרח שהגדרים שלהם הם שני הצדדים שאמרנו. שאומנם גם זה ודאי שאם אנחנו רואים שבשחיטה האיסור הוא אפילו בשוחט לאידיוט, מוכח מזה שהאיסור הוא לא איסור גברא להקריב קורבנות בחוץ, שהרי הוא לא התכוון להקריב קורבן בחוץ, אלא האיסור הוא מדיני הקורבן, שדינו היה להשתחט בפנים, ובמקום זה הוא שוחט אותו בחוץ. לגבי שחיטה זה מוכח. אבל לגבי העלאה, מה שהאיסור הוא רק במעלה לשם השם, ואם הוא לא מעלה לשם השם, הוא לא עובר על איסור העלאת חוץ, ורצינו לומר שבהעלאה האיסור הוא מצד הגברא שמקריב קורבן בחוץ. זה לא מוכרח כל כך, כי ייתכן שמדיני הקורבן שלא לעשות בו הקרבה בחוץ. בשחיטה מדיני הקורבן שלא לשחוט אותו בחוץ, אפילו שחיטה בעלמא. או כמו ששמעתי אומרים, שגדר האיסור בשחיטה הוא שלא לקלקל את הקורבן. אבל בהעלאה מדיני הקורבן הוא שלא לעשות בו הקרבה בחוץ. כך אולי אפשר לומר. אבל האמת היא שבפשטות נראה, כמו שאמרנו מקודם, שבשחיטה גדר האיסור הוא מדיני הקורבן שלא לשחוט אותו בחוץ, ואילו בהעלאה גדר האיסור הוא איסור על הגברא שאסור לעלות קורבן בחוץ, ולכן הוא חייב רק במעלה להשם ולא במעלה לאידיוט. בסיכום הדברים, חקרנו האם איסור שחוטי חוץ הוא איסור גברא להקריב בחוץ, או שהוא איסור חפצה מצד הקורבן. אמרנו שלכאורה זה משתנה בין שחיטה להעלאה, לפי המבואר כאן במשנה שהשוחט לאידיוט חייב, ומה שאין כן מעלה לאידיוט. והבאנו כמה סברות לצדד לכאן ולכאן. כל טוב.